ג' מתוכה נתגלגל לדברים בעצם שאני רוצה לומר לך, אני אראה את העניין הזה אני אקרא קצת את זה בכל כלל נמדת ההגדה כפשוטה ירידה עוסקת ברשב"י לבנו אז בוא נקרא את זה ואחרי זה נתבונן קצת בדברים יש מישהו שרוצה לקרוא? נו, יאללה, תקרא אזל הוא וביריה וברי תשו במדרשה כל יום אהבה מייטי להו דביתיו ריפתה וכוזה וכוזה דמיה וקרחה כי תקיף גזירתה אתם בעצם בהתחלה הם התחלו באיזה בית מדרש והאישה שלהם הביאה להם מים ולחם אחרי זה שהגזרה נעשתה יותר קשה כן אמר לברי נשים דעתן קלה עליהם דילמה מצער אליו ומגלי עליו אז לוטשו במעטה יתרח השניסה עברי להו רובה ואינה דמיה אהבו משלחם מנהיו ואהבו ית ואג צהורי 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 בחלה בחלה כול היום הגרצה בעידן צלויה לבשו מכסו מכסו וצלו ועד המשלחם מנהיו כי אחי זה לא לבלו זאת אומרת שבעצם הם היו מתפללים הם היו מתכסים באפר כל התקופה לא היה להם בגדים, איך הם חיים, אז הם שהם למדו הם התכסו באפר ושהם התפללו, הם היו צריכים להתלבש, לצאת אז הם היו מתכסים בבגדים שלהם ככה הבגדים לא בלו, ככה הם חיו, זאת אומרת לומדים כל הזמן בתוך אפר נעים נהדרים, נכון? לומדים כל הזמן בתוך אפר וכשהם מתפללים אז הם חוזרים סוף סוף לזור היגיינה אף אחד לא מדבר על זה, כן? בכל אופן, זו הסיטואציה שמתוארת כאן הלאה איתבו תריסה שנה במערתה אתה הליהו וקם הפיתחה דמערתה אמר מן לדודאיה לבר יוחאי דמית קיסר ובתיל גזירתה נפקו זאת אומרת שבעצם הדרך שלו להודיע להם היא בשאלה מי יודיע להם בעצם הם שומעים שמישהו אומר מי יודיע להם ואז בעצם זו נקודה מעניינת של עצמה, לא נתמקד בזה, אבל זה גם כן נקודה. זאת אומרת, הוא לא אומר להם, דופק על הדלת ואומר, זהו, צאו החוצה, אבל הוא בעצם עושה את זה בדרך שאלה. ותחשבו אולי, למה הוא עושה את זה בדרך כזו? בכל אופן, הם יוצאים. הלאה? כאן העלילה מתפתחת. חזו אינשא דקא כרבי וזרעי. אמר, מניחין חיי עולם ועוסקים בחיי שעה. כל מקום שנותנים עיניהם מיד נשרף. יצתה בת קול ואמרה להם לאחיו עולמי יצאתם, חיזרו למערתכם. עדרו ואזלו, יתבו תריסר יחי שעתה, אמרי משפט רשעים בגיהנום, שנים עשר חודש, יצא בת קול ואמרה, צאו ממערתכם, נפקו. כל אחד אהבו מחי... רבי אלעזר, כל מקום ש... עיקר רבי לזר, היה מסי רבי שמעון היה מרפא רבי שמעון אמר לו בנין, די לעולם אני ואתה ועד פניה דמעלה שבתא חזו ההוא סבא דאו נקי תטרה מדה נעשה וראית בין השמשות אמרו לה, ענה למלאך אמר לו לכבוד שבת ותסגלך וחד אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור. זו התשובה שלו, כן? אחד כנגד זכור ואחד כנגד שמור. אמר לברי חזה כמה חביבין מצוות על ישראל, יתיב דעתי היו. אוקיי. זה הסיפור. זאת אומרת, הסיפור בעצם יש לו את השלב שבו הם יושבים בהתמסרות יתר 12 שנה, שוכחים מהעולם הזה, כן? ולומדים תורה, מתפללים, 12 שנה. מנותקים לגמרי מהעולם. ואחרי זה שהם בעצם חוזרים לעולם, אז בעצם מתרחש איזה פיצוץ. זאת אומרת, דווקא ביציאה שלהם לעולם מתרחש פיצוץ, ובעצם הם נאלצים, חוזרים, מחזירים אותם למערה. זאת אומרת, לכאורה צריך להתבונן כאן, זאת אומרת, דווקא
אשבי ובנו, שהם יוצאים מהמערה, בעצם הם רואים אנשים שחיים חיים נורמליים, נכון? מה יותר נורמליים מאנשים שזורעים לפרנסתם? אנשים שחורשים, אנשים שזורעים, מה יותר נורמליים מהדבר הזה? ודווקא ההתקלות שלהם בדבר שהוא הכי אלמנטרי בקיום האנושי, אי אפשר בלעדיו. הדבר הזה מבחינת החוויה שלהם בעצם אומר להם עוזבים חיי עולם ועוסקים בחיים שם. זאת אומרת, המפגש שלהם עם העולם הוא מפגש בעצם שבה אומרים מה האנשים האלה עושים? מבזבזים את הזמן, עוסקים בשטויות. הנה, אנחנו יכלנו לחיות במערה בלי לעשות שום דבר, בלי לחיות. לחיות בלי לחיות. בעצם הציפייה שלהם הייתה שבעצם כל אדם צריך להיות בדבר הזה, הנה. הדוגמה שלנו היא דוגמה נהדרת לזה שבעצם אפשר להתעסק רק בדבר, רק בעיקר, רק בחיי העולם, ולא חייבים להתעסק בכלל בחיי שעה. עכשיו, בעצם מה קרה כאן מבחינתם? תסבירו לי. מה הבעיה בזה? הרי הם עוסקים בעיקר באמת. לא הבנתי? חיו 12 שנה, אולי באמת הם צודקים. אבל הם נעזרו בנס כל הזמן הזה. הם לא שומעים שצריכים לעבוד בשביל... הם נעזרו בנס. כמי שכמו שאומרת שהרבה ניסו כמו רבי שמעון ולא עלתה באדם. ולא, ההנהגה הזאת לא מתאימה לכל אחד. אבל כאן יש סיטואציה יותר חמורה. זאת אומרת, בעצם באים ואומרים, אתם צריכים להחריב את עולמי בת. זאת אומרת, מה קרה בעקבות השהייה שלהם במערה? מה הסיפור? הם בעצם באים ושורפים את כל מה שנראה לנגד עולם. זאת אומרת, הם מתנגדים לצורה שבה בני אדם חיים, לנורמליות של החיים. זאת אומרת, מבחינתם לא ייתכן לחיות ככה. זאת אומרת, שבעצם מבחינת הדרך שבה הם, המסקנה שנלוות ממה שקרה להם במערה, אומרת שבעצם הדגם של המערה הוא הדגם הקלאסי, הוא הדגם הנכון. כך צריך לחיות במערה. וכל דבר שבעצם הוא בניגוד לתמונת המערה הוא בעצם לא לגיטימי. זאת אומרת, בעצם מה שנוצר בעולם שלהם, של רשב"י ושל בנו, מצב שבעצם יש חיי העולם הבא, ובעצם באופן מובנה יש מלחמה בין חיי העולם הבא לבין חיי העולם הזה. זאת אומרת, לא יכול להיות אחרת. אם אתה חי בצורה נורמלית, סימן שאתה חי על חשבון חיי העולם הבא. בעצם זה הנקודה שיש כאן. ואז המשמעות של הדברים שבעצם כל מקום שהם נתנו בו עיניהם, הם שרפו אותו. משום שבעצם לא נותנים לגיטימציה לקיום. הנוכחות שלהם בעולם הבא, בעולם הזה אומרת, העולם הזה אין לו קיום. אני נלחם בך. יש רק את העולם הבא. זה בעצם מה שקרה. בעקבות השהייה שלהם במערה, הם הגיעו לדבקות כזאת שבעצם כל דבר אחר שהוא פחות מהדבר הזה לא שייך בכלל. חסר ערך. בעצם, ואתה פוגש בעולם הזה, אתה פוגש נורמליות. אתה פוגש אנשים שזורים, אתה פוגש אנשים זה... בעצם המפגש של העולם יוצר שריפה. יוצר חורבן בעצם. זאת אומרת, דווקא הדבקות, הפלא הזה, הדבר המופלא שאנחנו כולנו מתפעלים מרשב"י, וזה ברור, זה על שם זה גם בא הדבר הזה, דווקא המקום הזה, המוחלט, הטוטלי הזה של, של הלימוד, של ההתמסרות, של הדבקות שלהם, ובעצם ההשתחרות לגמרי מצרכי עולם הזה בכלל, בעצם הופך אותם למפגש עם העולם הזה כמשהו שבעצם בלתי אפשרי. הנוכחות שלהם בעולם היא לא נוכחות של מישהו שמביא את תורתו הגדולה שלמד בהתפשטות הגשמיות וכולי לתוך העולם, זה מישהו שהנוכחות של התורה שלו והמציאות שלו בתוך העולם שורפת אותו, לא נותנת לו קיום. אז זה דבר שבלתי אפשרי. זאת אומרת, העולם הזה הוא עולם הזה. הגם שיש חיי העולם הבא, בכל אופן יש את המציאות שלנו בתוך העולם הזה. ואז בעצם מחזירים אותם למערה, כן? וכי להחריב את עולמי, חזרו למערותכם. בעצם אין לכם אפשרות עכשיו לחיות בתוך העולם. עכשיו, כשהם חוזרים למערה, מה הם צריכים לחשוב? מה הם צריכים ללמוד? למה מחזירים אותם למערה? מה המשמעות של החזרה המחודשת למערה? מה הם לא הבינו בעצם? מה הם חשבו שהמערה? זה האידיאל. זה האידיאל, יופי, זה המילה שחיפשתי. נכון, זה האידיאל. המערה זה האידיאל. ושמישהו בעצם בא ואומר את זהו, הנה, יוצאים החוצה, בעצם באים ואומרים, אני מחפש את האידיאל, אני מחפש את המערה הזאת בחיים, ביום-יום. ואז אם אני לא מוצא את זה, לשרוף את העולם, משום שבעצם העולם לא עומד במערה. הוא לא המערה. צריכים לחזור למערה קודם כל כדי להרגיש מה? אחרי החזרה הזאת שיוצאים, מה מרגישים? תיקון אולי, לא? תיקון ברור, אבל מה השניות הזאת לחזור למערה? הם יצאו מהמערה, הם חוזרים אליה. מה קורה כאן?
למה הם מבינים שטעו? בסדר, אבל אני רוצה שתבינו את החזרה עצמה למערה. בחזרה עצמה למערה יש כאן שוב הבנה שבעצם זה גזרה. מי שדוחפים אותו חזרה למקום של הכלא שלו, הוא לא כבר, לא נמצא. מי שחי ברצף, אז יש לו איזה אנרציה, כן? הוא חי באיזה חוויה והוא בעצם שוכח ממה שהיה קודם, שוכח מהעולם. אבל להוציא אותו החוצה ויחזיר אותו, זה כשלעצמו כבר מצב של, של התוודאות מחודשת בעצם לגזרה. זאת אומרת, הנקודה שבעצם קודם כל מחזירים אותה למערה, זה התוודאות מחודשת לזה שבעצם המציאות של המערה היא גזרה, היא לא אידיאל. כמו שאמרת יפה. זאת אומרת, המפגש עם המערה, כל כך המציאות של המערה היא בעצם גזרה. פויה עליהם. זה אונס. זה לא המצב הבריא. למה אפשר להגיד שהמערה זה אידיאל ופשוט חוץ למערה זה עוד לא אידיאל. צריך תיקון. שיגיע בעצם של דבר למערה. כי הבת קול אומרת, זה עולם הרע, הבת קול אומרת. אוקיי, סבבה, למה לחזור לומר? כי עכשיו העולם הזה הוא... לא, יכול להיות שאתה צודק, בסיפור הזה זה לא מה שכתוב. יכול להיות, אני לא יודע, בסיטואציה, איך שהסיפור הזה מתרחש, זה לא ככה. זאת אומרת, ההתרחשות של הסיפור היא התרחשות שבעצם היציאה שלה מהמערה היא יציאה שמחריבה, משום שבעצם ייצרו הוויה כזאת שבעקבות המערה הם נלחמים בעולם. הם לא באים לעולם אלא נלחמים בו, זאת אומרת, יוצרים איזה מציאות של מלחמה, איזה קונפליקט בין העולם לבין, לבין ההוויה של לימוד תורה טוטלי ומוחלט. וכל דבר אחר הוא לא יכול להיות, וכל דבר אחר בעצם, במשמעות של דבר אין זכות קיום לעולם. מהמבט של רשב"י, אחרי המערה אין זכות קיום לשום דבר, רק ללימוד תורה. היה לי פעם סיפור אם כבר אפשר לספר על זה, שהיה לי... תלמיד, היה קצת משוגע באותה תקופה בזו, אבל לומר שילדים, אם ילדים במקום לתת להם, בזמן שבחרים כל לתת להם אוכל, ילמדו אותם תורה, אז אולי הם יהיו, אז הם לא יהיו עסוקים בחוויה חומרית, אלא הם תמיד יהיו לרוחניים בעניין הזה. אז זה הנקודה של העניין כאן. בכל אופן, זאת הדבר אחד של החזרה למערה. והדבר השני, בעצם רק על ידי החזרה על המערה, הם בעצם יכולים להבין את המשמעות הזאת. זאת אומרת, ברצף הזה של המקום שבו הם נמצאים, צריכים לעבור איזה תהליך, איזה תהליך של התוודאות למקום שבו נמצאים, לבעיה. לנקודה הזאת שבעצם יש כאן איזה תבנית, יש כאן איזה בעיה שבעצם של קונפליקט שהם יוצרים במציאות שאין לזה זכות קיום. ולכן, אחרי 12 חודש, 12 חודש בגיהנום, כמו שזה, בעצם הם יוצאים לחיים. ואז עדיין יש את התשניות הזאת בין רשב"י לבין הבן. הוא מוחה, והבן עדיין יותר צדיק, יותר קשה מאבא. עדיין בעצם יש איזה דיסוננס כזה, הם עדיין לא נמצאים באופן חלק בתוך המציאות. האפשרות שלהם בעצם לחזור למציאות זה כשהם בעצם בונים את זה, מסתכלים את זה בעיניים טובות. הם פוגשים את אותו זקן שבעצם רואה את שני בדעה, זאת אומרת שגם שבעצם פוגשים במציאות אנשים שהם מקפידים במצוות, אנשים שבסופו של דבר נמצאים בהוויה רוחנית גם במרחב שהוא לא המרחב הנבדל לגמרי. זאת אומרת, יש לך אנשים שחיים בעולם הזה, בכל אופן יש בהם קדושה. זה כאילו הגילוי שבעצם רשב"י מגלה את הזאת. תראה כמה הם מקפידים, תראה כמה הם נהדרים עם ישראל. המפגש הזה עם הזה הוא בעצם מרצה אותם, מבינים שבעצם יש קיום בעולם הזה, זאת אומרת, מקומם בעולם הזה הוא לא להילחם בו, אלא בעצם להביא את תורתם, להביא את מה שיש להם, להביא גם את הדבקות שלהם מתוך המציאות הזאת, אבל כל עוד בעצם אתה נבדל, שמשמעות הדבר אתה נאבק במציאות הזאת, בעצם אתה מחריב. תהיה קדוש ככל שתהיה, אם המשמעות של הקדושה שלך היא מלחמה בקיום, מלחמה בנורמלית, מלחמה במציאות, אז בעצם זה הרס. רק כאשר בעצם אתה קדוש ונבדל, אבל בעצם אתה מביא לתוך העולם ומכיר בעולם ולא נאבק בו, אז אתה יכול להביא בעצם את העולם שספגת, את כל הדבקות שלך לתוך המציאות ולתת איזה קיום של גם וגם. זאת אומרת, המקומם של הקדושים הוא לא בזה שהם שורפים את העולם, נלחמים, אלא המקומם של הקדושים בעצם שהם מביאים את קדושתם לתוך המציאות, לתוך ההוויה, לתוך העולם ולא נאבקים. זה בעצם משמעות הסיפור כאן של רשב"י בשביל זאת. זאת אומרת, היציאה מהמערה זה בעצם ההבנה שבעצם המערה היא גזרה. המערה היא לא נורמלית. המערה היא סיטואציה שבה עם כל הנסיבות הם באמת הגיעו לפסגות רוחניות גבוהות. אבל בסופו של דבר יש עולם. והעולם הזה יש בו אנשים שהם כאלה ואנשים שהם אחרים. כל עוד אתה לא נותן מקום לעולם הזה, בעצם אתה נאבק בו, אתה שורף אותו.
שאתה חוזר למציאות ואתה נותן לה לגיטימציה, אז בעצם לא רק שאתה נותן לה לגיטימציה, נותן לה זכות קיום, ואז בעצם העולם מחזיר לך. זאת אומרת, אתה חי בתוך המציאות ומביא את קדושתך, ובעצם גם העולם בא אליך, אתה חי בשתי המערכות. אתה יכול להיות קדוש, תלמיד חכם, שכל עולמות תלמיד חכם, ובעצם כל התמסרותו לתורה, אבל בעצם לא נאבק בתורתו, לא מרגיש כל הזמן שהוא בעצם חי באיזו סתירה מתמדת, במלחמה מתמדת. עם כל מה שסובב, וכל הזמן הוא עסוק רק בלא לברוח מתוך המציאות שמאיימת על תורתו. יש את העולם, יש את המציאות, יש את מה שדורשת, ויש את התורה שלך. והתורה שלך בעצם משתלבת בתוך העולם. אם היא לא בורחת מהעולם, אז היא יכולה להשתלב בתוך העולם, היא יכולה לקדש אותו. אם היא בורחת מתוך העולם, בעצם בסופו של דבר, או ננסה להיאבק במה שקיים חוקי העולם, אז בעצם היא רק הורסת את העולם, וסוף גם הורסת אותך. זה הסיפור כאן. עכשיו אני רוצה להרחיב את זה. זאת אומרת, יש כאן איזו נקודה מסוימת שאנחנו לא עוסקים רק ברשב"י ובנו. במובן מסוים הסיטואציה הזאת של המערה היא סיטואציה של ישיבה. כן, במובן מסוים לימוד תורה בישיבה או לימוד תורה שבעצם הוא עיסוק מרכזי. שבו הוא עיסוק מרכזי והערך של לימוד תורה הוא הערך המופלא הזה של חיי העולם. זה אנחנו... ובעצם טבעו של העיסוק הזה, שגם ההתמסרות שבו אנחנו חיים בה, וגם המשקל המוחלט שניתן לדברים, לא מעט יוצר בעצם את הקונפליקט של שרשב"י מתאר ביציאה שלו בין החיים לבין המערה, מובן מסוים מובנה בכל בחור ישיבה, או בהרבה מאוד בחורי ישיבה. זאת אומרת שבעצם יש איזה קונפליקט חי וקיים בין התחושה של לימוד התורה, של הערך המוחלט של לימוד תורה, שכל דבר אחר בעצם שעומד מול לימוד התורה הוא בעצם דבר שהוא חסר משמעות. בעצם אני, אם אני לא עושה עד הסוף את הלימוד שלי, אם אני משקיע את הדברים בדברים אחרים, אז בעצם אני מפר את הקדושה, מפר את האמת שמחויבת ממני כבחור ישיבה. זאת אומרת, זה משהו שבאיזה מקום מסוים מובנה בעצם הטוטליות והשאיפה שלנו וכל הדברים האלה שבעצם אנחנו רוצים להיות בדבר הזה עד הסוף. והמלחמה הזו שתיארנו ברשב"י בין העולם הזה לבין התורה, לבין הדבקות, לבין הקדושה, ומסוים קיים בסביבה הישיבתית בעצם טבעה. זאת אומרת שבעצם יש איזה תבנית כזאת של קונפליקט, והרבה פעמים התבנית של הקונפליקט אומרת או שאני מסור עד הסוף, אני עושה וממלא את הכל בדבקות טוטלית, באיזה מין אטרף כזה, או שאני לא שם לגמרי, ואז בעצם אין לי שום זכות, אני מחוץ לתורה. זאת אומרת, אבל בעצם התבנית היא תבנית כזו שקיימת, או שאני עושה את הדבר בשלמותו, וידוע לעשות את הדבר בשלמותו זה דבר שיש לו טווחים קצרים, עם כל ההתמסרות, עם כל האטרף שאני עושה את הדבר הזה, או שאני לא שם. זאת אומרת, כי או-או. משהו במבנה הבסיסי של ההוויה שלנו כמשהו שמטבעו ששמים את הדבר, את הדגש, את הבלעדיות, את המוחלטות שיש לדברים האלה, בעצם כל דבר אחר נראה תפל. ואם אני לא מקדיש את כולי לדבר המוחלט, אז בעצם אני כבר חסר ערך, אני כבר לא שם, ואז אני בעצם רק איש של העולם הזה, איש של הזה. עכשיו, דבר נוסף אני רוצה להגיד, לפני שאני רוצה להיכנס לדוגמאות, לא פעם החוויה שלנו בתור כאלה שנכנסים לישיבה מלווה מאוד בציפיות. כן, אנחנו, קודם כל ציפיות של עצמנו, העיסוק בתורה, ובוודאי אלה שעומדים על סף איום, אני מניח שזה עוד יותר חזק בחוויה הבסיסית שלהם, ונחזור לעניין הזה. יש לנו ציפייה קודם כל מעצם העיסוק בלימוד תורה, זאת אומרת מה שאנחנו למדנו וגם מה שהחוויה שהיא מאוד מופנמת אצלנו, יש לנו ציפייה להיות שם, מתוכנו. שוב, ציפייה שהיא לא תמיד פנימית, אבל זה ציפייה שלנו מעצמנו שנהיה שם במקום הקדוש הזה, שנקדיש את עצמנו ללימוד תורה, והרבה פעמים זו הסיבה הלא מודעת, הרבה פעמים שאנחנו בגלל זה מגיעים לישיבה. לזה אפשר להוסיף ציפיות של רבנים קצת בסביבה, רבני ישיבה תיכונית, רבנים כאן, זאת אומרת, משהו שמאוד דוחף אותנו כאילו לעשות את הדברים, להתעסק ולהתמיד ולהתמסר לדברים האלה. וגם הורים לא פעם, כן, הורים לא פעם, והרבה פעמים הייתי אומר יותר מזה, הורים לעתים מצפים מהבן שלהם
מה שהם לא הצליחו בעצמם, כאילו, שיגשים את, את השהייה במקום הזה, בלימוד, בעיסוק בדברים, בצורה מושלמת. מה שהם לא זכו, והם התפשרו והלכו לעבוד, אבל בעצם מצפים שהבן שלהם, הנה, יש הזדמנות שהבן שלהם, הנה, ניתנה לו עכשיו הזדמנות, 5 שנים, שיתעסק בדבר הזה והתמסר לגמרי לדבר הזה, שיעשה מה שהם לא הצליחו לעשות בצורה הרבה יותר מושלמת. והרבה פעמים כדרכם של ציפיות נכזבות. או שדרכם של ציפיות שמכזבו, זאת אומרת, זה משהו שאולי יותר נכון לומר על זה. ואז, לא פעם אנחנו מוצאים את עצמנו במין תחושה, במין סיטואציה כזאת, שבעצם אנחנו מצפים מאוד מעצמנו. יש לנו ברן כזה חזק בחודשים הראשונים, שוב, אנחנו עם המון רצון כאילו להיכנס לדברים, ואז פתאום נגמר הסוס. כן? נגמר הסוס. יותר אי אפשר להתאמץ. ואז לא אחת, ישנם אנשים, וכאן אני רוצה כאילו להיכנס קצת לנתח כל מיני מצבים. לא אחת יש אנשים שבעצם נגמר להם הסוס, החוויה הזאת שבעצם הם עבודים לגמרי, אין להם. אז החוויה הבסיסית היא חוויה של לוזר כזה, שאני חסר ערך. ובמיוחד אם נלווה את זה את הציפייה העצמית ואת הציפייה של האבא, של איזה שיושב שם, או תחושה מאוד של לוזרים, של עבידות כזאת. ואז בעצם שהם עבודים, הם לא מסוגלים לעשות עם עצמם שום דבר. זאת אומרת, הרבה פעמים התגובה שלהם היא לא תגובה של בוא נתמסר לצד השני, אלא בעצם התגובה שלהם היא תגובה של חבל הזמן, אין לי בשביל מה לקום בבוקר. תחושה כזאת, הרבה פעמים זה גם קיים אנשים שבאים מהצבא, כאילו הציפייה שלהם, הנה נחזור לישיבה, הכל יקרה, הנה רק זה, בצבא זה היה נורא ביום. חוזרים לישיבה, לא יכולים לפתוח ספר. לא מצליחים לפתוח, לא צריכים להזיז את עצמם שום דבר. ואז בעצם החוויה היא חוויה כזאת של עבוד גם מהעולם הזה וגם מהעולם הבא. זאת אומרת, אין לעולם הבא משום שהוא לא לומד תורה, הוא לא עוסק בדבר העיקרי, אבל גם לעולם הזה אין אותה. בעצם אם אין לך את העולם הבא, אז בעצם שום דבר, משום שבסופו של דבר אנחנו באנו בשביל הערך. אם אין לנו ערך, אז אין לנו שום זכות קיום, אין לנו כלום. שהעולם הזה, מה זה העולם הזה? אנחנו באנו בשביל העולם הבא. בשביל המשמעות, בשביל הערך, בשביל העסק. אז מה לי בכלל הדבר הזה? הרבה אנשים יחסים לאיזה מין סיטואציה כזאת שהם חסרי יכולת בכלל לעשות עם עצמם שום דבר. לא לקום בבוקר. היה לי סיפור כזה בתקוע, בתור ישיבה, הגיע אליי בחור. היה בחור שמן, וחי במאוד בציפייה כזו, הוא למד בישיבות, אני לא יודע באיזה ישיבה הוא למד, בכל אופן למד בישיבה, הגיע אליי, והחוויה הבסיסית שהייתה לו באמת היא חוויה של מישהו אבוד לגמרי. עם מישהו שבעצם אין לו, הוא לא מוצא בכלל כלום. איזה ערך עצמי, איזה משמעות למה שהוא עושה סתם. חייו עוברים עליו בחוסר טעם וחוסר משמעות, לא יכול לעשות שום דבר עם עצמו. והדבר שבלט אצלו, זה קודם כל הוא היה שמן מבחינה הזו, ואבא שלו היה אדם שעשה דיאטה ובעצם מאוד כאילו עמד, היה בכוח והוא כאילו בגברות הצליח לעשות דברים. הוא לא הצליח. בנוסף, בבית הבחור ישיבה, צריך לצפות ממנו שיגיד דברי תורה ליד השולחן, ואיפה הוא בדברי תורה ליד השולחן? זה לא בדיוק הקטע שלו. אז זה מאוד, זאת אומרת, העמדה הזאת של האבא, המקום הזה שבו הוא מרגיש עם עצמו, אבוד, חסר ערך, חסר משמעות, בעצם דחף אותו עוד יותר לעומק המיטה, נאמר כך. לעומק חוסר הטעם והפשר של הקיום שלו. והדבר היחידי שעשיתי איתו בסופו של דבר, אחרי זה, זה סיפור מופלא. ובסופו הקשבתי לו. נתתי לו מקום בעצם להביע את הקושי שלו. שבעצם הוא חי באיזה ציפייה לו, שהיא לא שלו. במקום שהוא לא בהכרח המקום שלו. הוא לא חייב להיות גדול הדור ולעסוק רק בתורה, זה לא המקום שלו. ופתאום גילה בעצמו שהוא טוב לב, ושהוא יכול, אחרי זה היה ליצן רפואי וכל מיני דברים כאלה, הוא יודע לחבק אנשים. והוא מהמקום הזה גם הלך לפסיכולוגית וטיפל בעצמו. דווקא מהמקום הזה שהרגיש שבעצם יש לו ערך.
גם אם הוא לא עוסק בצורה הנפלאה של זה, יש לו ערך בעולם הזה. וממילא, מהמקום הזה שיש לו ערך בעולם הזה, יש לו גם ערך בעולם הבא, יש לו אפשרות לחזור למקום שלו בלימוד תורה. זאת אומרת, הוא התחבר מחדש ללימוד תורה דווקא דרך המקום הזה של הלגיטימיות שלו, בתוך המציאות שלו, כמו שהוא, עם הכישרונות שלו, עם גילוי העצמי שלו, דווקא דרך הדבר הזה. לא במקום של השפיטה העצמית, אלא דווקא מהמקום הזה של הערך שהוא גילה בעצמו. אחרי זה הוא נעשה, צמח, התחתן. הוא בעצם חזר לעיסוק בתורה, גם אם הוא לא עוסק ביום יום שלו בתורה, חזר לתורה, התורה נמצאת אצלו. זה לא איזה משהו שהוא בעצם בא ואמר, אני הלכתי לחיים הכל עבוד. לאדרבה, דווקא מהמקום של החזרה לחיים, הוא אפשר לעצמו בעצם בנורמלית של בערכה העצמית שמתוכה הוא יצא, בעצם אפשר לעצמו לחזור ללימוד. סיפור אחד. עכשיו לעתים קורה עוד דבר. לעתים האנשים שבעצם התורה, שוב, אמרנו מזווית אחת של העיסוק בתורה, הם החליטו שהם מתמסרים ולומדים, וצעירותם, הם צעירים וכולי, הם לומדים כמה שנים לפני ההסדר. מה, קטל עלינו הנסיבות האלה של שנה וחצי. זה קטן, מה זה? זה נועד לאנשים פשוטים. אנחנו רוצים להיות קדושים וצדיקים, אנחנו רוצים להגיע להרבה יותר. ונתמכים על ידי רבנים וכל מיני דברים כאלה, בעצם זה הבחירה שלהם. ושוב, הם מוצאים את עצמם כאילו עוסקים בתורה ומתעלמים מהמחשבה, מהעולם הזה, מהצרכים אולי העתידיים שלהם. עכשיו אנחנו עוסקים בדבר הזה. ולעיתים קורה שהם הולכים לצבא ופתאום מאבדים את הטעם. זאת אומרת, זה לא בדיוק מה שהם רצו, ואז הם טועים על הבחירה שלהם. ואז מה הופך להיות האויב? הבחירה. מה? הבחירה שלהם. כן, הישיבה. רק יוציא אותי מהישיבה, הכל יהיה בסדר. אותו מישהו שבעצם בחרתי בו להיות הדבר שהוא הבחירה שלי, זאת הבחירה שלי. אותו דבר שבחרתי בו עכשיו הוא בעצם הדבר שתוקע אותי. רק אני אצא מהישיבה, הכל יסתדר, נכון? אנחנו יוצאים, זה יש איזה מחסום, זה קו. כאילו, הם לא, זאת אומרת, אין להם מספיק אומץ, נניח, לקום וללכת, וללכת לצבא, וללכת 3 שנים. אין, זה לא, אנחנו שם, בחרנו את זה, זה נוח לנו. היה לי סיפור עם מישהו שאחרי שהוא היה למד לפני ההסדר כמה שנים טובות, הוא הגיע לשלב שבו הוא בעצם בגילו כבר משתחררים מזמן. הוא בא לאיגוד ישיבות ההסדר, אומר, תראו, בגילים משתחררים, מה אתם רוצים ממני? תשחררו אותי. אמרו לו, בחרת. יש 4 שנים מרגע שאתה מתחייל, זה לא יעזור שום דבר. בסבר עם תכנונים גדולים הצלחנו לעשות, לקרב לו את הקץ. אתם חושבים שזה עזר לו? הוא הוריד את הישיבה מהזה, אז הקונפליקט שבעצם הוא יצא ממנו. פתר לו את הבעיה. בסופו של דבר בעצם הוא היה צריך להתמודד עם האחריות שלו, אבל הנקודה המרכזית זה אותו קונפליקט, זה שני צדדים של אותו מטבע. או שאני הכל ישיבה, או שאני הכל בלי ישיבה. זאת אומרת, זה שני צדדים של אותו קונפליקט, של אותו מתח שבעצם, או העולם הזה, או העולם הבא. אז אם אני בוחר בעולם הבא, אני מתעלם לגמרי מהחיים. אם העולם הבא כבר לא מניע אותי, אז זה בעצם אני כולי רוצה רק לצאת לחיים, הנה. אז זה לא בדיוק הולך ככה. בסופו של דבר, גם שם, בעצם הפרדיגמה המובנית הזאת של האפשרות שלו בעצם לעמוד מול הבחירה שלו, ולקבל אותה, ולהבין שבעצם זה מה שהוא בחר. זה העולם, זאת אומרת, זאת התורה, זו הישיבה, זאת ההוויה שאיתה הוא נמצא. ולהיות גם כאן וגם שם, גם בזה וגם בזה, בעצם היה הרבה יותר משחרר אותו, הרבה יותר מאפשר לו, הרבה יותר בעצם יכול לאפשר לו לחיות בשתי ההוויות שלו. זאת אומרת, הוא גילה מציאות שהיא לא, מחוץ לבחירה הראשונית שלו, בסדר. אבל זה עדיין לא סותר את מה שהוא עשה, ועדיין לא נותן לגיטימציה לקיום של הדבר, שבעצם חסר משמעות לגמרי בעולם שלו. מה שעשית משמעותי, ואם מה שעשית משמעותי, אז גם קודם כל תוכל להתמודד עם מה שבחרת, ובעצם לא תשרוף את המועדון, בעצם אתה חושב שבזה תשחרר את עצמך מהקושי שלך. זה סיפור נוסף. דרך נוספת בעצם שפגשתי אותה בקונפליקט הזה שבין שני העולמות, היא דרך הכי קיצונית שאני הכרתי. ודווקא הכרתי אותה לאחרונה. זה מישהו שעבדתי איתו. שבעצם הוא חי בשני העולמות.
אבל הוא חי בשני עולמות, אבל בעצם שני עולמות שלהם סתירה. זאת אומרת, הוא חי בשני עולמות ושני עולמות שלהם סתירה. איך הוא פותר את זה? זאת אומרת, קודם כל הוא בעצם, אז בואו נספר את הסיפור של הזהו. הבחור הזה הוא בחור שבא ממשפחה רבנית, והציפייה שלו הייתה תמיד שהיא קדושה וכו', והתמסרות לתורה, וגם אוהב את התורה. זה דבר ששייך אליו לגמרי, זה לא זר לו. מצד שני, הוא בעצם הרגיש שלקחו ממנו את החופש שלו, את הרצון שלו להיות בים, בבריכה, בכל מיני דברים כאלה של זה. חוויה שלו שבעצם יש לו הנאות בחיים וכו', אבל יש קדושה, יש תורה, יש עולם הבא שבעצם לשם דוחפים, לשם כל המשפחה מיידת אותו, לשם הוא, זה מקומו, ובאמת זה מקומו. עכשיו, הדרך שהוא בעצם מצא לחיות בשני העולמות היא לא על דרך זה שבעצם הוא אומר, יש את התורה ויש את החיים ויש את הלגיטימציה ליהנות מדברים אולי שאני צריך אותם בתוך המערכת החיים שלי. ובעצם יש את העולם האור ויש את העולם החושך. יש את העולם הבא, שאני לומד תורה ביום, ויש את העולם הזה הפורנוגרפי, ובעצם שאני עוסק בו בעולם הזה, בעולם הבא, יש את העולם הזה. או יש את העולם הבא, יש את העולם התחתון, נקרא לזה ככה. במובן מסוים, הוא חי בשני העולמות כאילו, אבל אחד סותר את השני, הוא חי במלחמה. זאת אומרת, הוא הנציח את המלחמה בין העולם הבא לבין העולם הזה בתוכו. בזה שבעצם יש את החיים הקדושים ויש את החיים המחלים. שאחד מחלה את השני בתוך עולם, הרי אי אפשר לחיות בשני המציאויות האלה של זה. הדרך שלו להשלים את החסר שלו, כאילו, מבחינת הלגיטימציה של העולם הזה, זה על ידי זה שבעצם הוא נאבק בקדושה בעולם הזה שהוא יצר לעצמו, שהוא אנטי הקדושה. בראיית סרטים ובראיית פונוגרפיה וכל מיני דברים. הוא איש נשוי. הוא איש רציני. אוקיי. זה הסיפורים שאני רוצה להביא בפניכם. מה שאנחנו מציעים, זאת אומרת, מה שאני, קודם כל, אבל לפני שאני אגיד מה שאנחנו מציעים, יש עוד נקודה שרציתי כאילו להגיד למסיימים. אתם חלקכם, איתי ביניהם, חלקכם בעצם הולכים לקראת החיים. אני חושב שמהמקום שבאנו, הדבר שבעצם הזכרנו אותו כאן, הקונפליקט הזה שבעצם הוא חלק מהסיפור של חלק מהסיפור שלנו, של ההוויה שלנו בתוך ישיבה, זה בעצם הנקודה הזאת שהרבה פעמים יש שני סוגים של אנשים ש... שני סוגים, אולי יותר. הייתי נדבר על שני סוגים של אנשים. יש אנשים שעוזבים, אבל בחוויה, במחשבה שלהם עוזבים, בעצם איזו חוויה של זנב בין הרגליים. הם לא יכולים אליהם כוח, זאת אומרת, הם עושים את זה במחדל ברירה, בתחושה שלהם שלהם. אז בעצם מבחינה מסוימת הם נותנים לעצמם, מורה יותר לעצמם. עזבתי, זה כבר לא שייך לעולם שלי, זה לא רלוונטי לי, אני לא שמה. זה גורר כל מיני דברים שמגיעים לכל מיני. ואידך, יש אנשים, לא אחת, שנשארים בישיבה, אבל הם בעצם מרגישים שהם לא יכולים לצאת. הישיבה זה המחדל ברירה שלהם, הם לא יכולים לצאת לעולם, איך הם יצאו לעולם? ושניהם במובן מסוים זה רע. בעצם מה שאני רוצה לבוא ולומר, זה בעצם הדבר המרכזי, זה לבחור. אתה יכול להישאר בישיבה ולבחור בדבר הזה, זה מה שאתה עושה. ואם בחרת בדבר הזה, זה לא בריחה, בחרת. זה העולם שאתה בוחר בו. בסדר, נהדר. עוסק בלימוד תורה, מה יותר טוב מהדבר הזה? ולא בגלל שאין לך אפשרות להסתדר בעולם, אתה יכול להסתדר בעולם. אתה בוחר בדבר הזה, מתוך המודעות הזאת שאתה בוחר, משום שלא צריך לברוח מעולם. כל אחד בסוף דבר יכול למצוא לעצמו את המקום שלו בעולם. ובחרת בדבר הזה, בעצם אתה לא נאבק בעולם שבחוץ. אתה ידידותי איתו, בעצם העובדה שבחרת במקום שאתה בוחר בו, בעצם הכנסת לתוך המערכת שלך גם את האפשרות הזאת להיות במקום אחר, ואלה בעצם אתה חי בגם וגם, בעצם הבחירה שלך. אותו דבר גם בכיוון ההפוך. אם אתה בוחר לצאת מהישיבה, בחרת. בחרת. זה בחירה לגיטימית. זה העולם שאתה בוחר בו. בעצם העובדה שבחרת בדבר הזה, בעצם מה שעשית עד היום הוא בעצם חוזר איתך, בא איתך. אתה לא נאבק בו, אתה לא מוחק אותו משום שהוא מזכיר לך את החטא שלך כל היום. הוא יכול להיות נוכח בעולם שאתה בחרת להיות במקום אחר. בחירה מצוין, בחירה לגיטימית לגמרי. אתה לא רוצה ללכת בקדושה בזה, זה לא מתאים לעולם שלך, ואתה רוצה לבחור בדבר הזה. וברגע שאפשרת לעצמך לברוח ולא יצאת עם זנב בין הרגליים, לבחור, סליחה, ולא לברוח, זה אולי קצת דומה, בחרת ולא ברחת, בעצם אפשרת לישיבה להמשיך איתך, למקום שבאת. לא כישיבה,
אבל כזיכרון שבעצם נוכח בעולם שלך, לא כדבר שאתה צריך כל הזמן לסתום את האוזניים כדי לא לשמוע אותו, משהו שמזכיר לך את חטאיך ביום יום שלך. אתה לא חוטא, אתה בוחר. בעצם מה שעשית עד היום בא איתך. זה נקודה אחת לגבי הבוגרים שאני רוצה לומר. דבר נוסף, בעצם מה שאני... במונה נוסף, אני שבאתי לכאן, בעצם המקצוע שלי כרגע, חוץ מיותי בחור ישיבה, בחור ישיבה נצחי, ראש ישיבה פעם, כרגע אני מתעסק בכיוון. אותם אנשים שמוצאים מעצמם, שבאמת חיים בקונפליקטים האלה, בצורות כאלה ובצורות אחרות. הדרך באמת להתמודד איתה זה באמת הדרך ליצור מקום שבו בעצם להתפתח מבחינה פנימית כדי להכיל את הסתירה בתוך העולם שלך כדי שזה לא מלחמה, אלא יהיה פנים שונים של ההוויה שלך שתוכל לחיות איתם בשלום. אז בעצם כל הדברים שעשית מתוך עולם מסוים הם משמעותיים לך, אבל בעצם במקום שבו אתה נמצא, העולם שאיתו באת הוא לא מאפשר לך בעצם לחיות חיים נורמליים. ולכן בעצם יש איזה צורך בשינוי פנימי כדי לחיות גם וגם בדברים. מה הבעיה להמשיך את שני העניינים? מה? מה הבעיה להמשיך את שני העניינים? אין בעיה? לא אמרתי, השאלה הרבה פעמים אנשים לא מסוגלים לעשות, הם צריכים איזה עזרה להתמודד עם שני הדברים האלה ביחד. בסופו של דבר כל אחד בוחר. אבל זה מה שאני רוצה לומר, שבעצם הבחירה היא לא בהכרח סותרת את זה שבעצם בזה שאתה בוחר בלהיות מהנדס, זה לא אומר שאתה שונא את התורה. זה לא אומר שאתה בוגד בתורה, זה בעצם הנקודה של זה. אבל בתודעה שלך, במחשבה שלך, זה נמצא שם. עם זה אתה הולך הרבה פעמים החוצה. אנחנו חיים, באנו ממקורות ישיבה ליטאיים, וזה בעצם החוויה הבסיסית שלנו. ולכן, הדבר הזה בעצם אני רוצה מבחינת החוויה שאני אומר לבוגרים בעניין. חוץ מזה שיש אנשים שבישיבה מרגישים עבודים. בעצם מה שאני, בתקופה הקרובה אני אהיה כאן פעם בשבוע, ואם אנשים ירצו לדבר איתי, או פעם בשבוע אני לא החלטתי בעניין הזה, אז מוזמנים. זהו. אוקיי, טוב. תודה רבה. אני בחרתי לחתוך.